שלום שלום, אני ציפי לוי מארגון לפחות. אין לנו ייצוג בכנסת, אבל יש לנו הרבה מה לומר, ולכן אנחנו מגיעות לוועדות לומר את זה. הכנסת שלנו מייצגת את מה שקורה באמת במגזר החרדי בישראל, שזה הדרת נשים. אנחנו מודרות בכנסת, אנחנו מודרות גם מחוצה לה. אולי זה לא נשמע משהו כל כך משמעותי, בסדר, כנסת, וזה דברים שעממים של אנשים סחים, אבל זה משפיע על כל רגע ורגע בחיים שלנו, ויותר מזה גם על כל הציבור הישראלי. ערכנו סקר מצומצם בקרב כ-150 נשים חרדיות מכל הזרמים, משמרניות, מיינסטרים ועד מודרניות, ושאלנו מה דעתן על הצעת החוק של חבר הכנסת גפני להפריד את שמורות הטבע והגנים. התוצאות דימו אפילו אותנו, ואני קצת אחשוף בפניכם חלק מהן. 65% מהנזכרות ענו שהן לא מרגישות צורך בהפרדה הזאת. 65% מנזכרות חרדיות, משמרניות, מיינסטרים ועד ליברליות, אמרו אנחנו לא צריכות הפרדה בשמורות הטבע והגנים. 70% מהנזכרות סיפרו שעד היום הן טיילו בשמורות הטבע והגנים עם כל המשפחה, ובנים ובנות נכנסו ביחד למים. 72% מהנזכרות שיתפו שטיול החלומות שלהן הוא טיול משפחתי שבו בנים ובנות נכנסים יחד למים בסיוג לבוש צנוע. שאלנו אם הן חוששות להינזק או להיפגע כתוצאה מהחוק הזה, ו-40% ענו שכן חוששות. ואני שואלת אתכם, בשמי חברי הכנסת החרדים הולכים לחוקק את החוק הזה? מגיב התקשורת חבר הכנסת גפני ומסביר שהליברלים דואגים לשוויון עד שזה מגיע לשוויון של הנשים החרדיות. קודם כל אני מקווה שהוא יצחיק את עצמו, אביר השוויון, אבל מעבר לזה, נשים חרדיות רוצות הפרדה מגדרית? גפני, יש לי חדשות בשבילך, אתה לא אישה חרדית, אתה לא תדבר בשמנו, אתה לא תדבר עלינו בלעדינו, ואתה לא תחוקק בשמנו חוק שיפגע קודם כל בנו. אני חושבת שזה דעה לא פופולרית פה, אני לא חשבתי שעד כדי כך, אבל אחרי ששמעתי אתכם אני מבינה. הפרדה מגדרית היא כן נושא מורכב, יש לו צדדים לכאן ולכאן, אפילו בית המשפט שכולנו נלחמים ונלחמות עליו, הכריע לכאן ולכאן בכל מיני תיקים. ויכול להיות שצריך חוק מסודר שיעגן איך מפרידים מגדרית, מתי, איפה ובאיזה אופן. אבל החוק הזה לא יעבור בכנסת הנוכחית, כי אין פה מי שתעביר את זה. את החוק הזה תעביר אישה, חברת כנסת חרדית, ברגע שהיא תבוא לכנסת. מה אתם דנים בכלל בפרטי חוק כזה, בפרטי חוק אחר, שישפיע עלינו בראש ובראשונה, כשאנחנו לא פה? כאילו, מי שמכם? מי שמכם להחליט עלינו? אני רוצה להוסיף משהו לנבחרי הציבור שכן נמצאים פה, כי גפני כמובן לא כאן. אנחנו נעביר לו. אוקיי, אבל אני רוצה לומר גם משהו אליכם. יש לכם אחריות, לא רק על החוק הזה, החוק אחר, לא משנה. גם על עצם הייצוג שלנו, יש לכל נבחרי הציבור אחריות. יש בכנסת ישראל 120 נבחרי ציבור, אף אחד מהם לא אישה חרדית. זה מוביל אותנו בדיוק לנקודה הזאת, שבה אין חברת כנסת חרדית שתעמוד ותצעק, לא, נשים חרדיות לא רוצות את זה, לא רוצות דווקא את זה, אולי הן רוצות משהו אחר. האחריות על אי הייצוג של 6.5% מהאוכלוסייה, זה באחוזים מהכנסת, זה 7.8 חברות כנסת שהיו אמורות להיות לנו, חברות כנסת חרדיות, יש אפס. האחריות על זה חלה על כל נבחרי ונבחרות הציבור. ואני מבקש מכם, בואו נפעל יחד לשנות את זה, את נושא הייצוג לנשים חרדיות. יש לנו נשים מדהימות בארגון שהוכשרו ומוכנות לייצג אותנו בכנסת. ואין לנו זמן לחכות שהתהליך החרדי יקרה מעצמו. זה פשוט ייקח מדי הרבה זמן, המדינה הזאת תחרב באמצע. זה צריך לקרות כבר בכנסת הבאה, בכל דרך שהיא. אני אסיים בעוד שני נתונים שאספנו על הדרך בסקר שסקרנו. 69% מהנזכרות אמרו שהן תומכות בהכנסת נשים חרדיות למפלגות החרדיות. וכל עוד אין הצלחה בהכנסת חברת כנסת חרדית למפלגה חרדית, יש 55% של תומכות בהכנסת חברת כנסת חרדית למפלגות חילוניות. עד תחילת המושב אנחנו נביא בעזרת השם סקר עומק שיביא נתונים יותר מדויקים, יותר משמעותיים מבחינת כמה הם באמת מדויקים. אבל גם מעט המידע הזה מוכיח שיש כאן בסיס חזק של נשים חרדיות שהתעוררו, והן רוצות ייצוג בכנסת בכל מחיר ודרך, והן רוצות שוויון בכל מחיר ודרך. תודה רבה. תודה ציבי, מהממת.